דף היומי תלמוד עשר ספירות, אנחנו בבית שער הכוונות בעמודים ג' ד'. אנחנו נמצאים בעוד ד' למעלה. למדנו בשיעור הקודם שהיה השיעור הראשון בבית שער הכוונות שמחלק, עשינו מן, נתן לנו מן הקדמה שההקדמה הזאת היא טובה ונכונה להרבה מקומות, והתחלנו עם ההקדמה הזאת כדי ליישר קו עם הידיעות הבסיסיות של הלימוד בתס. אמר שיש כלל מאוד חשוב שהוא חוק ההתקללות, אבל לפני כן שיש כל שהנאצל מתחלק לדלת מדרגות, והדלת מדרגות הם כנגד, או דלת יסודות, כנגד אש רוח מים ואפר, והם בעצם יו"ד כו"ד, והם חוכמה בינה תפארת ומלכות, והם טנטה, וגם דלת בחינות שבאדם מתחלקות. לאדם הפנימי, שזה הרוחניות שלו, הגוף, המלבושים והבית שבו הוא יושב. כל אחד מהבחינות הללו הוא גם של האדם, שהוא עיקר העניין שלנו, הוא גם לקח וחילק לארבע. דהיינו את האדם הפנימי שהוא רוחניות, הוא חלק לנהל חי, ואת הגוף הוא חלק לעצמות גידין בשר ואור, ואת המלבושים הוא חלק לבגדי הכהן, כהן אדיוט שיש לו דלת לבושים, שהם קטונת או מכנסיים מצנפת באבנת, ואת הבית שהוא יושב בו הוא חלק לבית, חצר, שדה ומדבר. זו הייתה החלוקה הכללית. עוד אמר לנו בחוק ההתקללות, שכאשר אנחנו מדברים על איזושהי מציאות, אז כל המציאות וכל העולמות שגם מחולקים על פי דלת בחינות, עצילות בריאה, יצירה ועשייה, נמצאים גם בכל אחד מהם, או בכל אחד מהפרטים, יש גם את הפרטים האחרים. עוד העריך והסביר לנו, כיצד מתחלקים הארבע בחינות לעשר ספירות, כאשר יש גם את השורש שהוא חלק מהיוד, הוא לא מקבל אות מיוחדת כי הוא רק שורש, וכן את החלוקה של זירמפין לשש בחינות. הערכנו בשיחה שלנו על העניין שהזירמפין הוא חסר שלמות, ובכוונה הוא כזה, כי הוא מייצג את הנאצל בתוך המסגרת של דלת הבחינות, הוא מייצג את הגוף, ולכן הוא מייצג את חוסר השלמות. אמרנו שזה לא למעליותה החלוקה שלו וריבוי הספירות שלו, אלא דווקא לגריותה, להראות דווקא את החיסרון שלו ולא את השלמות שלו. נראה אתה את אות ד' בעמוד ב'. ואחר שביארנו כי כל הנאצלים כולם, בחינה אחת הכוללת כל ד' היסודות, שם דלת אותיות הוויה, שם דלת עולמות הביאה, ושיש להם בחינה עליונה חמישית, אמצעי בינם לבין אינסוף, שהיא כמובן בחינת הכתר. נבהר אתה כל עולם ועולם בכללות, ואחר כך לחזור. נחזור בהם בעזרת השם לבאר יחד כולם בכללות אחת. דיינו, הלכנו מהכלל אל הפרט, לאחר מכן נלך מהפרטים אל הכלל. והנה, כל מה שנברא בעולמות כולם, מה זה נברא? מה שנברא זה רק הרצון לקבל הרי. כחומר, שהוא נקרא יש מאין, שהוא אותו רצון שאין באינסוף, שהוא יצא בבחינת יש מאין מהבורא יתברך, וזה נקרא בריאה. אלא שהוא נברא עם השתוקקות, שלצורך צורה זו של השתוקקות חייבים להיות דלת בחינות שמהוות את הצורה הזאת שנקראת השתוקקות, שהיא לבר מהבורא. אם כך, יש לומר כשהוא אומר הנה כל מה שנברא בעולמות אינם רק דלת בחינות, אז צריך לומר שעצם הבריאה היא רצון לקבל, שנבריאה עם צורה
של בעל מנת לקבל. והקוליות הזאת של החומר עם הצורה היא המורכבת ונקראת שם הוויה. זאת אומרת, המורכבות הזאת היא נקראת שם הוויה. יש עניין שאם אנחנו אומרים שמה שנראה זה רצון לקבל, אין לנו תפיסה בחומר בלי צורה. כי החומר בלי צורה הוא כמו רק נקודה. רק בצורה מתלבש אור, ורק אם יש... סליחה, רק אם יש אור, אז אנחנו יכולים להשיג משהו. לכן אם אין צורה, אין אור. מבחינתנו אין תפיסה בדבר, כי אין בו אור. אנחנו לא תופסים בו אור. לכן צריך להיות בו צורה. הצורה הראשונה שניתנה, היא צורה של בעל מנת לקבל. אני אומר את כל זה רק כדי להסביר, שכשהוא אומר שזה כל מה שנראה, שזה דלת בחינות, אז אנחנו אומרים ש... הצורה הזאת של שם הוויה בעל מנת לקבל היא חלק מהבריאה, למרות שהיא צורה. אז עוד פעם, הנה כל מה שנברא בעולמות כולם אינם רק דלת בחינות. שם הוויה כנעל ובחינת רוחני הנקרא נשמה, בחינת עברי הגוף, בחינת המלבושים ובחינת הבית. אז רוחני הנקרא נשמה זה מה שובר לנו וחוזר על זה כבר באות א', שאומר אדם הפנימי רוחניות נקרא נרן חי, פה קורא לו נשמה. אז השם נשמה הוא אותה פנימיות של האדם, שחלק אלוקו ממעל. ויש כמובן את הגוף, המלבושים והבית. אוקיי. עוד ה, עוד טוב. הוא נדבר בעולם הצילות. ומשם יובנו כל השאר. למה? יות והוא שורש, וכל העולמות מתפעלים ממנו. אז ממנו נבין את השאר. כי הנה פנימית. כל הצילות הוא הרוחני, הנקרא נשמה. והיא מלובשת, אותה נשמה, תוך עברי הגוף הנקרא כלים. שם היו צפירות, הנקרא ראש, וזרועות וגוף. כמובן לא מדובר על גוף גשמי. ונחזור לעניין הגוף. כי זה הבחינות היו צפירות. 10 מידות. כי יש בהם גבול ומידה בספירות. כמו שנדבר בפרקי היכלות בשיעור קומה. שהוא רוצה לומר... שיעור יש לה מדבב אלפים רבבות, פרסאות וכו'. וגוף הזה מלובש תוך לבושי הצילות. וכמו שאמרו רבותינו ז"ל, ביוד לבושים נתלבש הקדוש ברוך הוא. לבוש של גאווה שנאמר השם מלאך גאות לבש. וכו'. וזה סוד הנזכר בפרקי חלות, כי שם החילוק של הבורא יתברך, החלוק של הבורא יתברך נקרא זהר יקל וכו'. ארבע נשמה שבפנים אין מידה כלל. למה? כי מבחינת האור היא כמו האור כלפי הגוף, ולאור אין מידה. לגוף יש מידה שצריך להכיל את אותו אור. אז הוא אומר שלגוף, שמלובש תוך לבושי הצילות, אז יש לבושים לגוף הזה. אז הם מסודרים בעשר בחינות. אבל בנשמה שבפנים הוא אומר אין מידה כלל. אומנם בערך האינסוף, שהאינסוף הוא למעלה מעולם הצילות, נוכל לחנותם בשם מידות וספירות גם אל הנשמה. והנה המלבושים האלה הם בתוך בחינת הבתים. שם דלת בחינות שבאדם, אמרנו. אדם פנימי שהוא רוחניות,
כמו שאמר באות א', פה קרא לו נשמה, הגוף, המלבושים והבית, שבו הוא יושב בתוכו, הוא וגופו ומלבושו. אז אומר, אני מלבושים האלה, הם בתוך בחינת הבתים, שם זין נחלות והצילות, שם בחינת העולם בעצמו, מי? אותם זין נחלות, שם השמיים והארץ והאוויר שביניהם, כי כל זה בחינת הבתים, והם נקראים עולם הצילות. אותם נחלות והצילות זה הבתים בעולם הצילות, ששם נשבעות הספירות, והקומות והפרצופים, אשר בתוכו, בתוך עולם הצילות, יושב האדם העליון, שהוא נשמה וגוף ולבושי מלכות. איפה כל זה נמצא? כל האדם הזה נמצא בתוך העולם. איזה עולם? נקרא הצילות. העולם הזה זה בחינת ההיכלות שיש שם. והם נתונים בהיכל מלך העליון, שהוא כללות כל עולם הצילות. ההיכל, כמו שלמדנו בזוהר, יש היכלות בבינה, סליחה, נאמר כך, היכל זה מלכות. היות ומלכות עלתה לבינה, אז אנחנו לומדים את ההיכלות בשתי צורות, או במלכות, או בבינה, דיינו בכוונה, במה שבינה התכללה מהמלכות. אז גם בבינה אנחנו רואים את ההיכלות הללו. אבל היכל זה מבחינת מלכות. זה המקום ששם נמצא האדם. עוד, ההיכל זה בעצם העולם. ואלו הדלת בחינות, מבחינת היו צפירות המתחילים מחוכמה כאן. ויש בהם דלת בחינות. אבל אמרת לי 10, מה עם הכתר? הוא אומר, יש גם כתר. ועוד יש בחינת כתר שהוא בחינה ההיינל, שורש לכולם. למה הוא לא שם אותו יחד עם כולם? למה דלת בשורש? תגיד 5. כי השורש הוא לא ממש רצון לקבל. הוא שורש לרצון לקבל. לכן הוא גם לא מקבל אות מיוחדת. מקבל רק להיות קוצו של יוד. אז אומר, יש בה גם שורש, כי הוא שורש לא רק לחוכמה, הוא שורש גם מכל הבחינות שיבואו לאחר חוכמה, לכן הוא אומר, הוא שורש לכולם. ונמצא שבחינת האור והנשמה שבכתר, שורש ליהוד ספירות הנשמות, דה הצילות. המתחילים מחוכמה. מבחינת הגוף שבכתר, שורש להיות ספירות הגופות שבספירות והצילות. זאת אומרת, שכתר עצמו, גם הוא מכיל, כמו שלמדנו בחוק ההתכללות, הוא גם מכיל את האדם שבתוכו, שהוא הנשמה שבכתר. יש את הגוף שבכתר, את המלבושים שבכתר, ואת הבית שבכתר, או ההיכלות. וכל הבחינות הללו, שנמצאים בכתר, מהוות מבחינה שכנגדם, שורש לכל מה שיבוא לאחר מכן, בשאר הבחינות. אז הגוף של כתר, הנשמה של כתר, היא כתר לכל הנשמות. הגוף שבכתר, הוא שורש לכל אחד מהגופות שביות ספירות והצילות. הלבוש שבכתר הוא שורש לכל הלבושים שיש ביות ספירות, הלבושים שביות ספירות והצילות, שמתחילים מחוכמה. אז יש חוכמה בין התפארת ומלכות, יש שם לבושים. איפה השורש של כל הלבושים האלה? הלבוש של הכתר. מבחינת היכל שבכתר, שורש ליות ספירות, היכלות, שהיכל זה נקרא בית, שורש של כל ההיכלות, שבצפירות האצילות המתחילות מחוכמה כנן. יוצא, שהיינו יכולים לומר באופן כללי, כתר הוא שורש. אומר, גם בתוך השורש הזה, יש חלוקה, וכל אחד מהבחינות שבשורש, מהווה שורש לאותו חלק שמתפרט בחוכמה בינה תפארת ומלכות. הנשמה לנשמות, הגוף לגופות, הלבוש ללבושים, וההיכל להיכלות.
אנחנו קוראים רק למעלה ולא למטה, מכיוון שהאות שלמדנו באור פשוט, אות א', התפשטה ולמדנו אותה עד אות י' ב'. אין באופן פרטי על כל אחת מהאותיות האלה אור פשוט, נקרא אגב פה אור פשוט ולא אור פנימי, שנגיע לאות י' ב', אז נקרא גם למטה את י' ב'. אות י', ואחר כך נברא עולם הבריאה, אחרי עולם הצילות, שהוא בחינת חוכמה. על דרך הנעל ממש. כי דרך המסך, שהוא קרקע, היכל די הצילות. איפה זה? הפרסה די הצילות. מלכות די הצילות. העיר למטה. כיצד העיר? עשה זיווג דרכה, עבור התחתון. למדנו בחלק תתאי. שאבא ואמא וייסות ירדו למקום זון, ושם עשו זיווג, כדי לא להוליד את עולם הבריאה. כי דרך המסך, שהוא קרקע היכל הצילות, העיר למטה ונחתם שם חותם, כל מה שהיה בעולם הצילות. ונקרא עולם הבריאה. למה הוא נקרא עולם בריאה אם הוא אותו דבר כמו עולם הצילות? אם הוא יצא בדיוק, אני לא שואל עולם הצילות, מה מבדיל בינו לבין עולם הצילות? התשובה היא גובה קומה, פה הוא מוסיף לנו אור של תולדה. אז מה זה גובה קומה? קודם נאמר זה, שאם עולם הצילות יוצא בבחינה ג' דאוביות, שהאוביות השנייה אחרי עולם אדם קדמון שיצא על אוביות בבחינה ד', עולם הבריאה יוצא על אוביות בבחינה ב'. והיות שאוביות המסך קובעת את גובה הקומה, על כן, אוביות המסך של בחינה ב' בעולם הבריאה קובעת שגובה קומתו של עולם הבריאה יהיה בבחינה ב' ולא בבחינה ג'. זו נקודה שהיא חלוקה בגובה, במדרגה, אבל מעבר לשינוי הזה במדרגה, יש גם שינוי מהותי בין עולם הבריאה לבין עולם הצילות. שבריאה הוא אור של תולדה, שבריאה הוא מלשון חוץ, בר, שתולדה זה כמו להוליד ממני ולחוץ. יצא מאצל, אצל הצילות מלשון אצל, יצא מאצל הבורא. כמו עובר שיצא מרחם אמו ונולד לאוויר העולם, זה נקרא שהוא יצא לבר. אותו דבר עולם הבריאה. עולם הבריאה מתאר או מציין את הבריאה בפועל. אמנם, כבר הרצון לקבל יצא יש מאין, והוא נקרא בריאה. ובהמשך, התפיסה הגשמית נקראת בריאה. שיצא לבר מהתפיסה הרוחנית. אז גם המושג בריאה הוא יחסי, שבא להסביר לנו על תולדה, בא לתאר לנו את המושג של תולדה. והתולדה הזאת היא מצד העולמות, נקרא עולם בריאה. יוצא גם שהיוד בשם יוד קי וו קי, התולדה היא בחינת ה', שהיוד היא רק נקודה. עדיין אין הרגש ביוד של אותו עובר, של אותו, אותה בריאה, אותה ישות. כי הבריאה מתחילה להיות מורגשת רק שהיא יוצאת מרחם הבורא. ואומנם כיוון, הנקודה נוספת שהוא אומר לנו פה, והוא נחתם לגמרי בעולם הצילות. אז אם הוא נחתם באותו דבר כמו חותם, ונחתם מה ההבדל? התשובה היא שהוא חותם ונחתם, אבל זה כמו נקבה, זה כמו ששמתי את החותמת על השעבה, חותמת הבולטת על השעבה, ואז כל הבחינות שיש בחותמת עברו אל הנחתם. אבל בכל זאת רק נחתם שמקבל מהחותם. הוא יהיה חותם כלפי עולם התחתון, לא. הוא יהיה צד הזכר כלפי עולם התחתון, לא. אבל הוא כמו נקבה לעולם העליון שלו. יש יחסים של זכר ונקבה בין עולם עליון לעולם תחתון. זו נקודה אחת. לכן הוא שונה ממנו. הוא נקודה שנייה שדווקא הוא דומה לו מאוד.
אז מצד אחד יש ביניהם השלמה, שזה כמו זכר ונקבה, כמו בלית ושקיע, חותם ונחתם, ויש ביניהם גם עניין של השוואה צורה, של דמיון, שכל חוקים שיש בעולם העליון עוברים לעולם התחתון. אז העולמות דומים בכך שהחוקים הם עוברים כחוט שני בין כל העולמות. בכולם. עובר בצורה של חותם ונחתם, ויש דמיון בין העולמות. לכן החוקים של העולמות העליונים הם נכונים גם לנו פה. בכל מקום. ולכן כשלומדים אותם באופן כללי, אז הם נכונים לכל מקום. ובכל זאת מה שונה? שיש השלמה בין עולם עליון לעולם תחתון. בין זכר לנקבה. וצריכים לקיים את שתי הבחנות כשרוצים קשר. גם את ההשלמה וגם את הדמיון. כך אנחנו לומדים בזוגיות. שצריכים לראות גם את בחינת ההשלמה וגם את בחינת הדמיון. ההשלמה יכולה להיות אינטרסנטית, ויכולה להיות שהיא באה לבנות אני משותף. אם יש אני משותף, כמו בין הבורא לנברא, או בין כל, בין שתי עולמות, אז הרצון לקבל מהעליון, הרצון של התחתון לקבל מהעליון, לא בא בשביל התחתון, אלא בשביל, בא בשביל היחד בין התחתון לעליון. מתי זה קורה? כאשר שתי הבחינות פועלות על פי החוק והפרטים באופן ההרמוני שטבע העליון בתחתון. אז כשהתחתון מתנהג כמו החתימה, אז הוא מתקשר לעליון. זאת אומרת, הצד הדמיון מחבר ביניהם. אם יש את החיבור הזה, שזה נקרא השוואה צורה, אז ההשלמה פועלת לחיוב. אבל אם לא, אם אין השוואה צורה, והתחתון מחליט לפעול שונה מהעליון, והעליון מחליט לפעול שונה מהתחתון, שיש את השוני בצורה, אז ההשלמה הזאת הופכת להיות לדבר מאוד מציק. למאוד מאשים, למאוד מתנגד, למאוד מפריד. ולכן תמיד צריך, לכן תמיד צריך לחפש שהעבודה תהיה על הצורה המשותפת, כדי שהדמיון, כדי שההשלמה, לא תייצר הפרדה מאוד חזקה. עוד י' א'. ואומנם, הכלל הבינוני, הקצר מכולם הוא זה. כי כל היו צפירות, דה הצילות, וקטר גם כן, יש בכל אחד מהם שורש לשמר גוף לגוף ואחל. חוק ההתקללות. וכן על דרך זה בריאה יצירה ועשייה, וכן על דרך זה אק, שהוא שורש לכל הבריאה, בכל אחד יש את הכל. זה הכלל הבינוני. נמצא באות י' ב' כי כל מה שנאצל הוא הוויה אחת כלולה מהי בחינות שהוא. אולי שהם, אולי הוויה אחת. נמצא כל מה שנאצל הוא ביחד גם מיוד בחינות. שהוא יכול להיות צריך להיות שהם אבל הוא מדבר על חלוקה. קוץ של יוד באדם קדמון. כך מתחלק את ההוויה האחת לכלל העולמות. קוצו של יוד באק, יוד באצילות, ה' בבריאה, ו' ביצירה, ה' באסיר. בכל בחינה מאלו כלולה מכל ה'. אז גם את עולם האצילות נוכל לחלק ליוד כבבקה, וגם את בריאה, וגם יצירה, וגם את העשייה. ואם ירצה עוד חלוקות פנימה, גם נוכל לחלק. גם את בחוך מדעי הצילות, שהוא ערך אלפין, גם אותו נחלק להיות כבבקי, וכן הלאה. נראה את אות י' ב' באור פשוט. נקרא גם את י' ג' ואז נקרא את י' ב' למטה. כי קוץ של יוד שבאק יש בה הוויה אחת של אי בחינות אחרות. שם, אי בחינות הנעל, באדם קדמון עצמו.
שם אדם בקדמון והביאה שבו, שבאק. אז יראה לנו פה שגם אק מתחלק לחמש בחינות צדקי ואבקי. שם, בחינת שורש ונשמה וגוף ולבוש ואחד, שם הפרטים בתוך עולם אדם בקדמון. וכן היהודי הצילות, יש בה הוויה אחת, דניו צדקי ואבקי, למרות שהיא רק יהוד, הכולל את כל הבחינות הנ"ל. וכן על דרך זה שער אותיות בבריאה, יצירה ועשייה. דהיינו, היא בבריאה שכוללת י' כבר-קי, שכוללת שורש לשמה גוף לבוש אחד בתוך בריאה, וכן ביצירה וכן בעשייה. באופן שהם אותיות, כלולים כל אחד מכולם, שהם כ"ה בחינות. כי יש לנו חמש בחינות, הוא לא אומר כ"ה אותיות, אלא כ"ה בחינות. כ"ה בחינות, זה אומר שיש לנו י' כ' ו' כ' עם קוצו של י', כשכל אחד כלול מכולם, יוצא כ' ה'. אות י' ב', אור פשוט. המובא מלמעלה, שמביא מאות י' ב', היא זו. כל מה שנאצל הוא הוויה אחת, כלולה מבחינות שהוא קוץ, של י' ב' י' באצילות וכו', בכל בחינה, מאלו כלולה מכל ה'. עד כאן המובן מלמעלה, מסביר בעל הסולם, זה צוקן. כי אלו הבחינות, הם באור העליון, גופי. קצת קשה מה שאומר שהוא באור העליון. מה קשה? אז קשים לי שני דברים. א', אין לנו תפיסה באור בלתי. לא מדברים מהאור. דבר שני הוא, שהאור הוא בלתי מתחלק. האור בבחינת אני הוויה, לא שניתי. אלא שמדובר על הכלי ולא על אור. אלא שלא בא לידי פירוד מהאור להיקרא בשם עצמי, כמו עובר, אז הרצון לקבל שיש באור, שהוא נמצא במצב עובר, לא בא להיקרא בשם פרטי, אז הוא קורא לו על שם האור, כאילו הוא אור, כאילו הוא עדיין העליון הנותן, כאילו הוא האם עדיין. אני אומר כאילו, כי הוא לא באמת, כי עובר הוא באמת שונה מהאם. אז עוד פעם, כי אלו הבחינות הם באור העליון גופי. דיינו ברצון לקבל שנקרא אור. שלמדנו שהאור והכלי באים באחד מבחינה א'. ומצידם אין שום שינוי בין עולם לעולם, וממדרגה למדרגה. למה אין שינוי? מכיוון שהכל נמצא בשורש. כמו שתסתכל על הכרומוזומים, ששם יש את הגנים של האדם. כל אותו דבר, כמו שתסתכל בתוכנית של הבית. אתה רוצה לבנות בית, יש לך תוכנית, אתה מסתכל על התוכנית, ואתה מבין שהתוכנית של הבית יש בה את הכל. יש בה חדרים ומדרגות וחלונות וחשמל ומים. אבל אתה לא תירטב מהמים שבתוכנית, וגם לא תתחשמל מהחשמל שבמים, שבבית. למה? מכיוון שאין הבדל בין המים לחשמל, לחדרים, הכל אותו דבר. הכוונה היא שזה ודאי לא אותו דבר. מבחינתך, מבחינת התפיסה שלך במקום שבו אתה נמצא, זה אותו דבר. לכן הוא אומר מצידם, אין שום שינוי בין עולם לעולם, ממדרגה למדרגה. וכל השינויים הם בעולמות ובמדרגות, הם רק מבחינת המסכים שבכלי מלכות. שאיך הם נקבעים על ידי סוג החומר. איתם משתמשים באותו עולם. החומר שמשתמשים באותו עולם, הוא הופך את השינוי בין עולם לעולם. האם החומר הוא יותר מופשט או יותר גס? ככל שהוא יותר מופשט, זה עולם יותר עליון. ואני לא מדבר על חומר גשמי. ככל שהוא פחות מופשט, ככל שהוא פחות מופשט, יותר גס, זה עולם יותר תחתון. שעליהם נעשה זיווג דעקה מעלה או חוזר, על מי? על המסכים, שבכל עולם ועולם, שבכלי המלכות. המעלה או חוזר המלביש לאור העליון. ויש במסך ד' בחינות של עוביות.
למה במסך יש? כי הוא מקבל את זה מהרצון לקבל. כי ברצון לקבל יש דלת בחינות של אוביות, אז גם במסך יש. ומסך הרבה יותר מגלה על ידי זיווגו עם אור העליון קומה גבוהה ביותר. ופה אנחנו צריכים לשים לב שאוביות המסך, למרות שאנחנו רגילים שכמו שאומר רבי חנניה בן הקשה, שרצה קדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לבחר ריבה להם תורה ומצוות, זאת אומרת שהתפקיד שלנו הוא לבוא ולהיות זקים. פתאום אומרים לנו שדווקא שאם אנחנו, יש לנו אוביות, זה יותר טוב, אבל לא אוביות של מסך. מה זה אוביות של מסך? מסך זה הרי מכונה שצריכה לייצר תוצר, צריכים להכניס את החומר גלם, ולא צריך להיות הכוח לייצר את המוצר מהחומר הגלם הזה. מהו חומר הגלם שמכניסים למוצר, למכונה? מהו? נכון, ההשתוקקויות של האדם. ומה התפקיד של המכונה? לקחת את ההשתוקקויות האלה ולעשות ממנה כלים. איזה כלים? שלא חוזר. אז ככל שהמכונה יותר חזקה, יותר עוצמתית, אז יש יותר חומרים שיכולים להיכנס אליה ולהפוך לכלי. ככל שהיא אהבה יותר, יכולה להכיל יותר חומרים, יותר סוגי חומרים שיכנסו אליה. כי עובד מבחינת דלת מוציא הקומה שלמה שלו, חוזר עד הקטן. דיין יכולה להוציא כלים גדולים מאוד. יכולה יותר גדולה. יש לה אוביות יותר גדולה. מה זה גדולה? עם גובה קומה, מי המלכות? עד הקטר. ואוביות מבחינה ג' קומתה רק את חוכמה. דיין מי מלכות? את חוכמה ולא יותר. חסר לה מבחינת הקטר. ואוביות מבחינה ב' עד הבינה ושל א' עד זעיר אנפין. ואם אין שם במסך מבחינת שורש דוביות, אינה מוציאה רק קומת, אלא רק קומת מלכות בלבד. כמו שנדבר בתלמוד בעץ חיים בשיעור ממ"ז פרק א' ופרק ב'. וזה נדבר יותר בתז בחלק ח', בחלק ה', סליחה, בתחילתו. מופיע גם בחלק ג' ד', שדיברנו על זיווג דקה. ואין כאן מה להוסיף. אז מה הוא אמר לנו עד כאן? שיש עולמות, וההבדל בין עולם לעולם הוא בגובה קומה, לפי המסכים, נקודה אחת. נקודה שנייה שאמר לנו, שככל שהמסך יותר גדול, כך העולם יותר גדול, כי הוא יכול להכיל גובה קומה יותר גדול. אלה שני דברים. ובזה כל השינויים בין אלו החמישה עולמות, אק ואביר. למה? כי מסר לבחינה ד' משמש באק. והכן הוא חוזר וממשיך שם קומת כתר. הוא לבחר לבחן לבחינת כתר של כל העולמות. מי נחשב לכתר של כל העולמות? מסר לבחינה ד' שמשמש באק. הוא נבחן. עולם אק לכתר של כל העולמות. הוא מסר לבחינה ג' משמש בעולם האצילות. והוא חוזר וממשיך שם קומת חוכמה ועל כן עולם האצילות. נבחן לבחינת חוכמה של כל העולמות. אז יש כתר לכל העולמות, חוכמה לכל העולמות. מי יהיה בינה לכל העולמות? מי? עולם בריאה, נכון. הוא מסר לבחינה בית משמש בעולם הבריאה, הממשיך רק לקומת בינה, ועל כן הוא נותן לבינה של העולמות. מסר לבחינה א' משמש. בעולם היצירה. הממשיך רק לקומה זעיר אנפין. זה גובה הקומה שלו. והכן נבחר לבחינת זעיר אנפין של כל העולמות. דיינו תפארת. ומסך הקלוש מכולם הוא בעולם עשייה, ועל כן אין שם אלא קומת מלכות בלבד. אמנם, דלת הבחינות, עד לפה פשוט חלוקה. חלוקה של העולמות לפי המסכים עכשיו. שזה הדבר, זה החידוש. הרי לכאורה, אמרת לי כבר שהם מתחלקים. אבל פה אומר החלוקה היא לפי מסכים. כי אם אנחנו מדברים על עולמות דקדושה, אז מה שמעניין אותנו בעולם, שהוא מקום לעבודה, שנעשה שם עבודה עם המסכים. אומנם, דלת הבחינות דור ישר נמצאות כולם בשווה. אפילו בעשייה.
גם שם יש דלת בחינות באור ישר. זה שיש את החלוקה הזאת, את ההיררכיה הזאת, זה בכל עולם ועולם. אבל בכל זאת זה חומר שונה. וגובה הקומה מראה על סוג החומר שיש שם. שבעשייה אלא הקומת מלכות ביצירה, בכל דלת הבחינות רק קומת יצירה פן וכולי על דרך זה. עברנו לעמוד ה'. מוסכים כל כך גדולים למשל באק, הרי אין שם בכלל תפיסה באדם, זה, אין שם לבושים, אין שם איזושהי אפשרות לעבוד עם הבחינה הזאת, אז בשביל מה צריך מוסכים כל כך לבושים. גדולים? יש שם לבושים, ואדם יכול לתפוס כיצד אק מתבטא בעולמות בריאה, יצירה ועשייה. ואם אדם הוא אדם שנולד בבריאה ובריאה נמצאת באצילות, אז הוא יכול להשיג את קומת אצילות המתבטאת בבריאה. כך למדנו בגדר הבית במבוא לספר הזוהר, שאומנם כמו שאתה אומר, אין תפיסה באג באצילות. הביא את זה גם באות א' בחלק ד', א' וב' בחלק ד' בתלמוד עשר ספירות. שבאמת אין לנו תפיסה באג והביאה את זה כדי משל ודמיון. אבל יש לנו תפיסה במה שבריאה תופסת מהאצילות בריאה וצירה ועשית. זה כמו שאני אומר לך, בדומה. אין לנו תפיסה בתוכנית של הבניין, אבל כן יש לנו תפיסה בבניין עצמו. וכפי שהתוכנית מתבטאת כדי לבנות את הבניין, זה אנחנו יכולים להבין. או למשל, אני לא רואה מה קורה בתוך המוח, אבל מכיוון שאני מבין את ההתבטאות של זה החוצה, אז אני יכול להבין מההתמודדות איך המחשבה מתבטאת אצלי בהתבטאות של החיצוניות שלי, של עולם הרגשות שלי, של הצורה שבה אני מרגיש את המחשבות שלי, לפי זה אני תופס את עולם המחשבות, שהוא נקרא עולם האצילות. מה אתה? ואין להקשות, כשאומרים לנו אין להקשות, אנחנו מבינים שיש פה קושייה, אבל צריכים להבין מה הנקודה בקושייה הזאת. ואין להקשות, הרי יש חמישה פרצופים בהק, שהם חמש כמות לא למטה מזו, וכן באצילות, שם מקרה מרח אלפין אבא ואימא וזון. ואם כך, אם יש לי את אותם פרטים גם באק וגם באצילות, ובמשך אנחנו רואים גם בבריאה יצירה ועשייה, בכל אחד מהם. אם כך, אומר במה נשתנה זון דאק, מזון דאצילות, ומזון דכלל העולמות שהם יצירה ועשייה. כן, מה הם שונים? הרי גם פה אתה אומר שיש לי גוף. גם, למשל, זה רק דוגמה, או אם היית אומר בינה, אז גם פה אני רואה שיש לי בינה, שיש לי תודעה, גם פה יש לי חוכמה, אז מה ההבדל ביניהם? בכל זאת. אז הוא אומר, העניין הוא כי כל עולם נבחן בעיקר על פי הבחינה העליונה אשר בו. דיינו, שבכל עולם יש עצם בהתקללות, ועוד שגובה הקומה הוא הקובע את העולם. וכיוון שפרצוף גלגלת הדעת שהוא העליון שבו יש לו קומת כתר, הרי שאר הפרצופים כולם מבחנים לבחינת מדרגות שבכתר. למה? כי כל הפרטים האחרים הם פרטים שכפופים לכלל בו הם נמצאים. והכתר הוא הכלל. ועל דרך זה בעולם הצילות, פרצוף העליון שלו, שבו נקרא הרחנפי, יש לו קומת חוכמה. אז אתה מסתכל על הפרצוף העליון, מה יש לו? לפי זה יש לכולם. נמצאים כל הפרצופים בעולם הצילות שהם מדרגת חוכמה. וכן בבריאה מאחר שפרצוף העליון שבו יש לו קומת בינה. הרי כולם, גם אם תיקח חוכמה, בינה, זירמפין, כולם מבחינת בינה בבריאה. וכן יהיה ביצירה. כולם מבחינת זירמפין. למה? לפי פרצוף העליון שבכל מדרגה. אז פרצוף העליון בעולם היצירה. הוא קומה של זירנפין, לכן כולם בקומת זירנפין, כי הם פרטים הכפופים לכלל של הקצר שבהם, שהוא נקרא זירנפין. וזה הכלל. אשר כל המדרגות,
הנמצאות באיזה עולם, הן מיוחסות ונחשבות לענפים, דיינו פרטים, של פרצוף העליון שבו, שכמותו מהירה בכל ענפיו. דיינו פרטים שבאים להלביש על הכלל, שהוא הפרצוף הראשון, שהוא בריח התיכון, על ידי הלבושים, הם מגלים אותו דרך פרטיו. אז מה למדנו היום? למדנו שיש חלוקה בין העולמות, שכל העולמות הם כחותם ונחתם, והבדל בין עולם לעולם הוא במסך שבהם, והעולם נקבע על פי הבחינה העליונה שבו, דיינו הכתר שבו, כל שאר הפרטים הם באים, הם כפופים אליו, והם מייצגים אותו, והם לבושים שבאים לגלות את אותו עולם שהוא בריח התיכון. וההבדל ביניהם יהיה לפי הכתר שבכל עולם ועולם, שכולם לפי גובה הקומה של אותו כתר. שאלות חזרה. שאלה ראשונה. מהו כל מה שנברא בעולמות? מהי הבחינה שנבראה, סליחה, עוד פעם, מהתחלה את השאלה. מהי הבחינה שנבראה בעולמות כולם, ואין יותר ממנה כלום? שאלה שנייה. מה תפקיד של הנשמה, גוף, לבוש והיכל שבעולם אדם קדמון כלפי שאר העולמות? שאלה שלישית. מה עם בית היחסים בין עולם לעולם, בסוגריים, השלמה ודמיון, וכיצד נכון לפעול אותם? שאלה רביעית. כיצד נבחנים כל הפרטים שבכל עולם? ולמה גורם היותם פרטים בתוך כלל? כיצד נבחנים הפרטים שבכל עולם? מה העובדה שהם פרטים בתוך הכלל שהוא הכתר שבכל עולם? שאלה חמישית. במה נשתנה עולם מעולם, אם בכל עולם הוא אותו, יש בו את אותם פרטים ואת אותם חוקים של העולם העליון, לא כחותם ונחתם? עד כאן היום, תודה רבה.